מזל טוב! למי יש יום הולדת? זה יום מזל טוב! רגע, בן כמה? סידרתי לה כיף, ציפורניים, אחר כך לעשות מעשה. יואי, איזה חום פה, אני מוקראתי. כל העונה זה כבר התחילה. אני כמו לבא בפנים, אני מתה. מה זה סיוט הגלי חום הזה? גם לי התחיל עכשיו. די. וגם נהיה לי התקפי רעב מוטרפים והתקפי חרמנות. פתאום אני חרמנית כמו איזה חייל בגבעתי. אני מתחרפנת מזה, מה זה חוב איזה כיסא. כיף לך שאת שם, אני בצד השני, אני ביובש ארתיקי. רגע, אבל אתם גם לא ישנות? דקה, לא ישנות דקה. אני כאילו תקעו לי קיסמים בעיניים. ואני כמה עצבנית, והיא יכולה להרוג את כולם, אני מ-0 ל-100. והמחזור שבא והולך, ובא והולך, ויום וחצי יום, וקטע חום וקטע חום. אני קצת שמחה שוב. אני לא מאמינה שאתם רואות את זה, כאילו מה זה... היי בנות, מה קורה? היי. בא לכם לשתות משהו? אני קפה קר, בבקשה. אני מסודרת. בא לי איזה עוגה או משהו, זה משהו מתוק. אבל את האמת שבא לי גם איזה משהו כזה מלוח, נגיד. יש לכם חיים? לא יודעת, בא לי איזה משהו כזה, אני ככה, יודעת מה, אני ככה חמוצים, אני כזה צלחת חמוצים קטנה, ועוגה. אני אביא לך חמוצים ותפריט קינוחים ותבחרי פשוט מה שבא לך. מהמם, תהנה. תודה. יואו, בא לי לאכול את המקום, פתאום נפתח לי התיאבון. אני מתה. סרחון מוות פה, אבל. ריח של פח. אם אתה תרגיש רגע טיפה את ה... תעשי שנייה ככה, ממי. תרגיש לך משהו? הוא כואב לי, אבל אני... אני צריכה לקבל מחזור. הנה, תראי. תראי את המבט הזה? בהיריון? יש איזה שטויות, נו איזה... מה פתאום? אני מרגישה פתאום כמה שאתם מרגישות. אלק, גיל המעבר. אפשר חשבון בבקשה? אני הזמנתי לנו טיפול. זה גבר, נו. זה מעליף. אני יש לי, אני שכחתי, יש לי קולונוסקופיה. איזה... תגיד, נו, אני אטפל בזה, אני אתקשר לדוקטור אלמוג, נו, איזה... איזה שטויות.